ולמשל שהם היו בבית כל זה הדברים האלה, הם מביא את השופלים ושמים על זה אדמה, בגלל שלא נוכל يعني לשעור, ללבוש, להתמודד עם החיים. אנחנו בבוקר קמים, יושים כל החפצים שלנו, הבגדים של הילדים, גם האוכל, גם המזונות, גם הכל, כדי שלא יחסו את זה באדמה, ואחר כך לא יכולים לנסות להוציא את זה מתחת האדמה.